שבוע טוב לכולם, אנחנו במוצאי שבת, פרשת בשלח. קראנו השבת את שירת הים. לפני שירת הים מופיעים כמה פסוקים שעל אחד מהם או אולי שניים מהם אנחנו נתעכב, ולאור פירושו של המשך חוכמה, שאני חייב למה מדובר פה בפירוש, ש הם מאוד רגילים מאוד לצטט אותו בהרבה מאוד הקשרים. יש פה מן החידוש, נראה את הדברים תכף בפנים. אם כן, קראנו לפני קריאת ים סוף, וית משה את ידו על הים, ויולך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה ויבקעו המים. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה, מימינם ומשמאלם. וידפו מצרים, ויבואו אחריהם כל סוס פרעה, ויבואו פרשיו אל תוך הים. ויהי בישמור את הבוקר, וישקף השם אל מחנה מצרים, בעמוד אש וענן, וים את מחנה מצרים, ויעשר את אופן מרכבותיו, וינהגו בכבילות, ויאמר מצרים, אנוסה מפני ישראל, כי השם נלחמה במצרים. ויאמר השם בן משה, אתן את ידך על הים, וישובו המים על מצרים, על רכבו ועל פרשיו. ויית משה את ידו על הים, וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו, ומצרים נשים לקראתו, וינער השם את מצרים בתוך הים. וישוב המים, ויחסו את הרכב ואת הפרשים לכל חי פרעו, הבאים אחריהם בים, לא נשאר בהם עד אחד. ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, המים להם חומה מימינם ומשמאלם. ומאוד בולט פה, הכפילות, בולטת כאן הכפילות. פסוק כ"ט הוא בעצם חזרה על פסוק כ"ב. קראנו פסוק כ"ב, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, ומים לחומה מימינם ומשמאלם, והנה גם פה, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, ומים להם חומה מימינם ומשמאלם. למה הכפילות? לשם מה בכלל נכתב הפסוק הזה כאן? הרי פה אנחנו מדברים כבר, לכאורה, אחרי שכבר ישראל חוצים את הים, עוברים כבר את הים, אז למה עוד פעם התורה מזכירה את זה? עוד שימו לב לנקודה שאנחנו נעסוק בה, המילה חומה, בפסוק כ"ב היא כתובה בכתיב מלא, ח' ו' מ' ה', ואילו בפסוק כ"ט היא כתובה בכתיב חסר, ח' מ' ה'. למה השינוי הזה? למה כאן זה כתוב חסר, ואילו בפסוק כ"ב זה כתוב בכתיב מלא? הכפילות הזאת, הפרשנים התעסקו בה, עסקו בעניין הזה, וביניהם אבן עזרא, בפירושו אומר כך, ובני ישראל תם להזכיר זה פעם אחר, למה כאן בפסוק כ"ט התורה חוזרת על מה שהיא כבר אמרה בפסוק כ"ט. אומר אבן עזרא, כי פרעה היה תובע, ועוד נשארו אנשים מישראל בים, עוברים, וזה היה פלא בתוך פלא. כי בפסוק כ"ב אנחנו קוראים על כך שהים נבקע. בני ישראל עוברים בתוך הים ביבשה. פסוק כ"ט הוא כבר אחרי שהקדוש, משה רבנו נוטה את ידו על הים, והים חוזר לאיתנו. הים כבר חוזר, מצרים נשים לקראתו, הם טובים בתוך הים, המים מכסים את הרכב ואת הפרשים, ובתוך הזמן הזה, עדיין בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, כלומר, היה במצב כזה שעדיין היו מישראל בתוך הים, והמצרים כבר טבעו. זה אומר אבן עזרא, זה פלא בתוך פלא, כי במקום שהיו ישראל עוברים בים, היה שם רוח קדים מייבש, ובמקום פרעה וחילו, הביא השם רוח אחרת, להמס המים שנקרשו ונעשו חומות, והנה שתי רוחות בים ושני המקומות קרובים. כן, היה פה נס יותר גדול, נס בתוך נס. בפסוק כ"ב, הים כולו נבקע. הייתה רוח קדים מייבשת, ייבשה את הים, הים נבקע. בפסוק כ"ט, זה יש פה בעצם שתי רוחות בשני מקומות סמוכים. רוח אחת, אותה רוח קדים שהיא מייבשת, ששם ישראל עוברים, ובמקביל, במרחק קצר משם, יש רוח אחרת, רוח שהיא ממיסה את המים שנקרשו, ו גורמת למצרים לטבוע בתוך הים. שני הדברים האלו קוראים במקביל, זה ליד זה, ויש פה אם כן נס בתוך נס, ולכן התורה מדגישה
פסוק כ"ט, פעם נוספת, את העובדה שבני ישראל הולכים ביבשה, כי פה פסוק כ"ט זה נס יותר גדול מאשר הנס שמופיע בפסוק כ"ב. כך אומר אבן עזרא, אבן עזרא איננו מתייחס לכך שהמילה חומה כתובה כאן בכתיב חסר, לעומת המילה חומה בפסוק כ"ב שכתובה בכתיב מלא. ולכך מתייחס המחילתא לרבי שמעון בר יוחאי. מחילתא נאמר כך, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, היו מלאכי השרת מתמיהים לומר, בני אדם שעבדו עבודה זרה, יעברו ביבשה בתוך הים, אף הים נתמלא עליהם חמה, וביקש לאבדן. מה שאומרת כאן התורה, במים עליהם חומה, בכתיב חסר, כדי שנדרוש חמה. יתמלא עליהם הים חמה וביקש לאבדן. ואיך רואים שכאן יש חמה, שלמעלה הוא אומר חומה, וכאן הוא אומר חמה. אז הוא אומר שכאן הים יתמלא עליהם חמה. כמובן עדיין צריך לשאול, אם כן מדוע דווקא כאן ולא כאן? כלומר, אם הטענה היא, שמלאכי השרת מתמיהים ואומרים, הרי ישראל עובדים עבודה זרה, כן, עלה לעובדי עבודה זרה, אבל עלה לעובדי עבודה זרה. אם כן, איך אתה עושה להם נס? הים רוצה לאבד אותם. למה זה אם כן מופיע רק בפסוק כ"ט ולא בפסוק כ"ב? אז אפשר אולי לומר, כן, שבעצם המדרש הוא בגלל השינוי. התורה כתבה איזה פסוק כ"ב מלא ופסוק כ"ט חסר, כדי שאנחנו לידי זה, בגלל השינוי, אנחנו נדרוש את הדרשה של חמה. זאת אומרת, אם היה כתוב גם בפסוק כ"ב כתיב חסר, אז לא הייתי דורש פה דרשה של חמה, הייתי אומר שככה התורה כתבה, התורה כתבה בכתיב חסר. אבל זה שהתורה שינתה מכתיב מלא לכתיב חסר, זה אומר דרשני. ולכן המדרש דרש מה שדרש, וזאת הסיבה שהתורה שינתה. אפשר להסביר את הדברים גם כך, אנחנו נראה בהמשך, בשכוח מהסביר בצורה שונה. למה כאן זה כתוב חומה וכאן כתוב חמה? זאת אומרת שרק בשלב הזה, אז היה מתמלא עליהם חמה. בשלב הקודם, פסוק כ"ב, עדיין הים לא התמלא עליהם חמה. למה? נראה את זה בעזרת השם בהמשך. כן, ממשיך המדרש אומר, מי גרם להם להינצל? ממינם ומשמאלם. איך כתוב הפסוק? מים להם חומה, דורשים חמה, ממינם ומשמאלם, זה מסביר את מה שגרם להם להינצל מן החמה. מה גרם להם להינצל? מימינם משמאלם, מימינם בזכות התורה שעתידים לקבל בימין, שנאמר מימינו אשדת למו, משמאל בזכות התפילין שהם כן על יד שמאל. אז אם כן, הימין והשמאל מימינם משמאלם שהציל אותם מן החימה, כך אומר המדרש. והדבר, הנקודה הזאת, כן, של המים להם חומה, והסיבה לכך ש המים כאן רצו לאבדם, שהיה כאן מצב שמלאכי השרת אמרו, עלה לעובדי עבודה זרה, ועלה לעובדי עבודה זרה, ולמה דווקא כאן אמרו את זה פסוק כ"ט ולא פסוק כ"ב, כל זה התבהר בדבריו של המשך חוכמה, בפירוש מת מחודש, כמו שאמרתי, שמרבים לצטט אותו, במילה מסוימת זה המשך לשבוע שעבר, כי בשבוע שעבר, גם כן המשך חוכמה הבחין בין סוגים של מצוות, דיבר שם על העניין של הסייגים והגזרות, מול המצוות האחרות, הסייגים, הגזרות, פרטי הפירוט הגדול של תורה שבעל פה, נועד כדי לשמר עליהם ישראל בגלות, ראינו את זה בשבוע שעבר בדבר המשך חוכמה, וגם כאן, בפירושו השבוע, הוא מדרג, או לא בדיוק מדרג, אבל מבחין בין סוגי מצוות שונים, בכל סוג מה תפקידו העיקרי. ונראה אם כן את הדברים בפנים. מים להם חומה מינם משמאלה. בהתבונן בדרכי התורה, נראה כבמצוות שמעיות, כמו עבודה זרה ועריות, יש כרת וסקילה, ושאר מיתות ומלכות, לכן בנימוסיות ומידות, כמו מחלוקת, לשון הרע, רכילות, גזל, אין במלכות, דעה ולאו הניתן לתשלומין, כלומר, היות שמשלמים, אדם שגזל, למרות שהוא עבר על איסור של לא תגזול, ובדרך כלל מי שעובר על לאו מהתורה חייב מלכות. כאן במקרה הזה אין חיוב מלכות, מדוע? כי זה לאו שניתן לתשלומין,
כשמשלמים לא לוקים, או דעה ולאו שאין במעשה, אם מדובר בלשון הרע רכילות, שזה על ידי דיבור, אין כאן מעשה, אז לכן לא לוקים. על כל פנים, בשורה האחרונה, יוצא לנו ש, אם נאמר באופן כללי, במצוות שמדם לחברו, הענישה היא פחותה מאשר במצוות שמדם למקום. זה אפשר למה באופן כללי. כן? המצוות שמיעות שהזכיר כאן המשך חוכמה, זה בעצם מצוות שמדם למקום, עבודה זרה, עריות, גם במידה מסוימת, במידה רבה זה בן אדם למקום, העבירות הללו, הם, עליהם יש ענישה הרבה יותר כבדה, כרת וסקילה. נכון שעריות זה גם בן אדם לחברו, בפעמים, אבל זה גם בן אדם למקום, עליהם יש ענישה חמורה. הדברים שקוראים לבן אדם לחברו, נימוס, מידות טובות, הדברים הללו, עליהם אין ענישה כבדה. מלכות אין, ממון לפעמים, לפעמים גם אין כלום. יש גם, לעתים יש גם מלכות בחובל, יכול להיות מלכות גם כן, כשהוא לא משלם, כן, אם הוא חובל בפחות משווה פרוטה, אז הוא חייב מלכות, אבל זה מקרה נדיר. אומר המשך חוכמה, זה דווקא ביחיד העושים, אבל אם הציבור נשחתין, וזה מצאנו לב. כלומר, שכאשר מדובר ביחיד, אז הענישה, על המצוות שמגדיר אותן שמיעות, על המצוות של אדם למקום, תהיה חמורה יותר מאשר על המצוות של אדם לחברו, על העבירות של אדם לחברו. אבל כאשר מדובר בציבור, שם זה הפוך. כלומר, ציבור שנשחתים בעבירות של אדם למקום, הענישה שלהם תהיה פחותה מאשר ציבור שנשחתים בעבירות של אדם לחברו. והמשך חוכמה מביא לזה ארבע דוגמאות, ארבע ראיות. נראה אותם בפנים. ראיה ראשונה מביא מירושלמי מסכת פאה. אומר ירושלמי כך, דורו של דוד כולם צדיקים היו, ועל ידי שהיו בהם דימטורים היו נופלים במלחמה. אבל דורו של אחאב עבודה עבודה זרה היו, ועל ידי שלא היו בהם דימטורים, דימטורים זה מלשינים, כן? על ידי שלא במדיליטורים, היו יורדים למלחמה ומנצחים. שאם הציבור נשחתים בעבודה זרה ועריות, על זה נאמר, השוכן איתם בתוך תומעותם. אבל בנימוסיות ומידות לשון הרע מחלוקת, על זה כתוב, רומה על השמיים כביכול, סלק שכינתך מהם. המקור הוא בירושלמי, שדורש את הדברים, על מה שנאמר בתהילים, פרק נוזיין, נאמר שם, למנצח, אל תשחט לדוד מכתם בבורחו מפני שאול במערה, ואם כן מזמור שומר דוד, כשהוא בורח משאול, ואז הוא אומר, חונני אלוקים, חונני, כי בכך חסיה נפשי, ובצל כנפיך יחסה עד יעבור אבות, יקרא אל אלוהים עליון לאל גומר עליי, ישלח משמיים ויושיעני חרף שואפי סלע, ישלח אלוהים חסדו ואמיתו, מזמור שצריך ללמוד אותו, אנחנו לא נלמד את המזמור, רק לענייננו, שני הפסוקים שנראה עכשיו. נפשי בתוך לבאים אשכבה, לוהטים בני אדם, שיניהם חנית וחיצים, ולשונם חרב חדה, רומה על השמיים אלוהים, על כל הארץ כבודך. אומר הזה ירושלמי, הוא שדיבר דוד, נפשי בתוך לבאים, אשכבה לא עתים, נפשי בתוך לבאים, זה אבנר והמסע, שהיו לבאים בתורה, לבאים כמו לביאה, עריות, אשכבה לא עתים, זה דואג ואחיתופל, שהיו להוטים אחר לשון הרע, בני אדם, שיניהם, חנית וחיצים, אלו בעלי קהילה, כן, שדוד המלך, שדוד שברח משאול, הוא הגיע לשם, ואז הוא שואל, יסגירוני בעלי קהילה בידו, הירד שאול, סליחה, כן, היסגירוני בעלי קהילה בידו, ככה דוד המלך שואל, כשהוא שואל באורים ותומים, כן, הירד שאול, זאת אומרת, אם שאול ירדוף אחריו, אז הוא מקבל תשובה שיסגירו אותו, לכן הוא בורח משם,
ולשונם חרב חדה, אלו עזיפים. שגם לשם הוא הגיע כשברח משאול, נכתיב בבוא עזיפים, ואמרו לשאול וגומר. אז הם גם כן, הם גילו לשאול, כן, על כך שדוד נמצא שם. באותה שעה אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, מה שכינתך לרד בארץ, סליק שינתך מבין אהום. וזה מה שאומר פה הפסוק, רומה על השמיים, אלוקים. כלומר, תסלק שכינתך, תעלה מעלה, כן, את שכינתך, סליק שכינתך מהם. ועל מה אומר את זה דוד המלך? אומר את זה על מצב כזה שהיו מלשינים, על לשון הרע שאמרו עליו, מלשינו עליו, ואז הוא אומר, סליק שכינתך מביניהם. כשיש דיליטורים, כן, הקדוש ברוך הוא לא יכול לשכון בתוכם. וזה מה שאמר הירושלמי, שבראש של דוד שהיו צדיקים, במצוות שמתן לו עקב וכדומה, אבל היו בהם דיליטורים, היו נופלים במלחמה. כשיש אחדות, גם עובדי עבודה זרה מנצחים. הקדוש ברוך הוא כביכול מסלק שכינתו, כאשר ישנו מצב כזה של לשון הרע, מחלוקת וכן הלאה. ראיה שנייה, מביא המשך חוכמה, וגלו מזה אמרו, שמקדש ראשון, היו עובדי עבודה זרה, שפיכות דמים, ומקדש שני, היו עוסקים בתורה ובמצוות, וגמילות חסדים, ובני מאחריו, אם היו במקדש שני עוסקים, בתורה ומצוות גמילות חסדים, מה אחריו במקדש השני, מפני שנאת חינם. למדך ששקולה שנאת חינם, כנגד שלוש עבירות עבודה זרה, כאילו עוד שפיכות דמים. ושם שאלו, מה הם גדולים? כלומר, איזה עבירות חמורות יותר? האם העבירות שעבדו בבית ראשון, עבודה זרה ושפיכות דמים, או בית שני, שנאת חינם? תנו עיניכם בבירה שחזרה לראשונים ולא חזרה לאחרונים, הרי דעים הציבור נשחטים במידות גרוע, ואם נשחטים במצוות. רק נעיר על זה רק ששפיכות דמים זה גם מצב כזה של בן אדם לחברו. כלומר, נכון שעבודה זרה בן אדם למקום, גילוי עריות, גם כן אפשר לומר במידה רבה בן אדם למקום, אבל שפיכות דמים זה גם בן אדם לחברו, אבל עדיין כנראה שהכוונה היא שבית שני, שהייתה שם שנאת חינם, זה היה משהו שהקיף את כולם, היקף הרבה יותר גדול מאשר מה שהיה בית ראשון בשפיכות דמים, ולכן זה לא היה מצב כזה של ציבור שנשחקים במידות לעומת בית שני, ולכן האנישה בחורבן בית שני הייתה גדולה יותר מאשר באנישה בית ראשון, כי בבית ראשון חזרו אחרי 70 שנה, בית שני מאז החורבן עדיין עד היום בית המקדש לא נבנה. הראיה השלישית שמביא המשך חוכמה, לכך שהשחתה במידות של הציבור היא חמורה יותר מבחינת הציבור, מבחינת מה שהציבור מקבל ונענש, יותר מאשר השחתה באי קיום מצוות, מביא מדור המבול. לכך אמר רבי יוחנן, פרק חלק, סנהדרין. בואו רואה, כמה גדול כוחו של חמאס, שהרי דור המבול עברו על הכל, ונחתם גזר דינם, אלא על שפשטו ידיהם בגזל. יכתיב, איני משחיתם, כי מלא הארץ חמאס. הרי שעל עריות דין ציבור יש להם, והם מרחם עליהם. אבל הנימוסיות, לנו גזל, לא ייתכן. כן? כך אם כן, זה אם כן הראיה מהדבר. ואז, כן, עובר פה, לא עשיתי פה פסקה חדשה, אבל בעצם זה אמור להיות פה פסקה חדשה, כן, ולכן, כן, בעצם המשך חוכמה עובר פה לתאר את המצב בדורו גם כן. ולכן, על חילול שבת בהבנותינו הרבים, שהתפשט, יאחר להם כי הם ציבור. ואף בעבודה זרה, אמרו בספרי, והנפש ונחרטה, שאין הציבור נחרטים, אבל כיוון שפרסו בנימוסיות, הולכים בחרבות וחיצים לחמוס ולגזול, ונשחטו במידות, כי המה כחייתו טרף, אז נקום ינקם השם, ולא יאחר. ומדוע?
כי איך לחשוב להם? אם כי יחידים, הלא על מצוות הם נחרטים. אם כציבור, הלא על נימוסיות הם איתם. וכן בדור המבול, על גזל לבד, לבד היה דינם כיחידים. אבל כיוון שהשחית כל בשר את דרכו, אם היה דן אותו כיחיד, לעצמו היה נחרט, ועל כוחך דן אותו בישראל כציבור, היו נחרטים עבור הגזל. כלומר, שכאשר מדובר בציבור שהם מושחתים ביניהם, אין ביניהם את אותה אחדות, יש ביניהם שנאה, שנאת חינם, לשון הרע, מחלוקת, אז אין להם את המעלה של הציבור. הציבור יש לו מעלה, כן? הציבור הקדוש ברוך הוא, כן, לא נחרט, כן? ציבור לא נחרט, ציבור לא נענש, אבל ברגע שאין להם את המעלה של ציבור, מלא דנים כל אחד כיחיד, דנים כל אחד כיחיד, ממלא, אז הוא, הוא בעצמו נחרט. היסוד הזה, אנחנו מוצאים אותו, מזכיר אותו גם התורה תמימה בפרשת צו, כי על מה שנאמר שם, המדרש בתורת כהנים, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, דורשים על זה בתורת כהנים, הנפש ולא הציבור. למה הנפש ולא הציבור? אומר זה התורה תמימה, כי בציבור לא שייך כרת הנפש. כמו שכתוב בישעיהו, שימעו זאת בית יעקב, זאת אומרת, לא יקרת ולא ישמד שמו מלפניי. כן, זה הפסוק פה שהבאתי כאן בישעיהו, ואי ככל זרעיך וצאצאי מאיך כמותיך, כמותיו, לא יקרת ולא ישמד שמו מלפניי. כאשר מדובר על בית יעקב, על, על, על העם. וממילא, כאשר יש להם את המעלה של ציבור, הם לא נענשים, כי הם מאוחדים ויש להם מעלת הציבור. הדברים האלה גם אומר המשך חוכמה, כן, בהסבר ההבדל, שבין מה שנאמר בפרשת כי תצא, שם נאמר, כי תצא למלחמה על אויביך, ולתנוע השם אלוקיך בידיך, ושבית השוויו, לבין מה שנאמר בפרשת בעלותך, שם נאמר, וכי תבואו מלחמה בארציכם, והראותם באחת הצרות. אז תשימו לב שעל כי תצא, נראה בלשון יחיד, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ובעלותך, וכי תבואו מלחמה בארציכם, והראותם באחת הצרות, לשון רבים. אומר השם ישמעו, זה לא סתם. זה קשור לתוצאה, למה שקורה בהמשך, כי כשכתוב כי תצא לשון יחיד, מה המשך כתוב? ונתנו השם אלוקיך בידיך. שכתוב וכי תבואו מלחמה בארציכם, מה נאמר שם? והראותם בחצוצרות. למה זה ככה? אז אומר השם ישמעאל כך. ולפי דרכנו יש לומר. כאן דכתיב כי תצא לשון יחיד, שהם כולם כאיש אחד בלב אחד, אם כן נחשב שכל אחד קיים כל רמ"ח מצוות עשה. ונזכר לאל, ונשלם אצלו, אצל כל אחד, כל רמ"ח איברי הנפש, ואז שורה צלם האלוקים בשלמות, על כל אחד ואחד, ובטח ינצחו המלחמה. ואנחנו יודעים, שאין אפשרות שכל יהודי, יקיים בעצמו כל, כל תרי"ג מצוות. יש מצוות שמיוחדים לישראל, יש לכהנים, יש ללוויים, יש למלך, כל אחד, יש לו מצוות שלו. אין מצב כזה שיהודי יקיים כל תרי"ג מצוות בעצמו. אלא מאי? כשאנחנו נמצאים כאיש אחד, ממלא, כי אם מצוות של האחד, פועל גם על השני. ואז כל יחד, כקולקטיב, אנחנו מקיימים תרי"ג מצוות. אז, אבל זה מתי? זה בתנאי שאנחנו כולם כאיש אחד בלב אחד. אז לכן, כאשר נמצאים במצב כזה של איש אחד בלב אחד, אז אצל כל אחד נשלם רמ"ח איברי הנפש. ואז צלם אלוקים שורה עליו. כשצלם אלוקים שורה עליו, מגיע ניצחון. מה שאין כן, שם, זה פרשת, בעלותך, שנאמר, כי תבואו בלשון רבים, להורות שאינם כאיש אחד בלב אחד. לשון רבים, כן? כי תבואו, אינם כאיש אחד בלב אחד, וממילא אין שורה עליהם, צלם אלוקים בשלמות,
למה? כי בלתי אפשרי שכולם יקיימו כל אחד ואחד כל המצוות. אז בודקים כל אחד ואחד, מה הוא עשה? אז מה הוא עשה? גם מבחינת מה שהוא חייב לעשות, ואפילו מה עשה? כל מה שחייב לעשות, אין אצלו עדיין את המעלה של רמח מצוות עשה, אין אצלו את המעלה שיכולה להביא לצלם לוקים שישרי עליו. ועל כן צריכים רחמים רבים, וצריכים התעוררות. ומה אומרת התורה? והראותם בחצוצרות. לכך העצה יוצא לזה, והראותם בחצוצרות. תרועה, היא גנוך יגנח ואילו לילעיל, כן, אדם גונח ומיילל, זה כל התרועה, להיות שפל בערך, ונשבר בעיני עצמו, אדם בעצם, כן, כן, שובר את עצמו, כן, יש שם תרועה, זה לשון שתרועם בשבט ברזל, כן, אתה, אדם מתרועע, במובן של שבירה, נשבר בעיני עצמו, וכשהוא הופך להיות שפל בערך, שפל בערך, נשבר בעיני עצמו, אז הוא מפחית את האגו שלו, הוא יכול אז להתאחד עם השני. על ידי זה יתאחדו ויעשו כולם איש אחד. כי כל פירוד הלבבות הוא מחמת שכל אחד הוא יש בעיני עצמו. אז כשהוא יש בעיני עצמו הוא לא מתחבר עם האחר. כשהוא מבטל את האגו שלו, את היש שלו, אז הוא יכול להתחבר עם השני, וזה מה שאומרת התורה, והראותם בחצוצרות. נמצא אם כן, מבינים עכשיו, מה יסוד העניין? למה כאשר הם מאוחדים, אז השכינה שורה אצלם, גם כאשר כל אחד באופן פרטי הוא חוטא. מדוע? בגלל שיש, הקדוש ברוך הוא מחבר, מצרף יחד את המצוות, כן, מצרף יחד את המצוות של כולם, ואז מלא נחשב, נחשב כל אחד, כמי שקיים כל רמח מצוות, כל רמח עברי הנפש, הנפש לא שלמה, צלם האלוקים שורה עליו, ואז מצליח, מנצח במלחמה. וזה מה שקרה בדורו של אחאב, שעבדו עבודה זרה, אבל היו כאלה שלא עבדו. אז כשמחוברים יחד, אז הזכות של אלה שלא עברו מצטרפת לאלו שכן, שכן עבדו עבודה זרה, כן, בצורה כזאת הם מנצחו. דברים דומים, אומר משך הוא גם בפרשת החיימות, שם הוא מעריך בעוד נקודה שלא נוגעת כרגע ישירות לעניינו, לא הרחבתי, רק משפט אחד לקחתי משם, אומר שם משך חוכמה, והאומה בכללה, תחליטה שיתנהגו על פי דרכי התורה, והשם יהיה אלוהיהם, כי אין השם מייחד את שמו על הפרטי, כי הפרטי בלא צירוף כללי, אינו תכליתי כלל. וזה מתחבר עם מה שאמרנו, כי אין מצב כזה שיחיד, אדם יחיד, הוא יהיה מחובר לכל התרי"ג מצוות, זה לא יכול להיות. התרי"ג מצוות ניתנו לעם כעם, ומלא, הייחוד שמו של הקדוש ברוך הוא על העם. כאשר הפרטים כולם מחוברים יחד, אז כל אחד, כל פרט, כחלק מן העם, הקדוש ברוך הוא שורה עליו. ומלא, הניצחון וכן הלאה, כמו שהזכרנו קודם. אז לכן, התוצאה היא, שכאשר מדובר בעבירות שפוגעות באחדות של העם, אז מפסידים. אז הציבור מפסיד. הציבור ניגף במלחמות וכן הלאה. וכאשר מדובר במצב כזה שהעם חי בצורה כזאת של אחדות, אז גם כשיש חוטאים, הצירוף הוא, כן, הצירוף הוא צירוף של המצוות כולם שמצטרפים יחד לצלם אלוקים ששורה עליהם. כן, יש פה דבר מעניין שבהזדמנות אחרת דיברנו עליה, הצירוף הוא של המצוות ולא של העבירות. נקודה מאוד, מאוד משמעותית. אתה יכול להגיד שכשנמצאים יחד, אז הקדוש ברוך הוא מצרף כל העבירות, ואז נמצאים מצב קשה. לא, הצירוף הוא של המצוות ולא של העבירות. למה של המצוות? משום שהמצוות הם הדבר האמיתי יותר, הפנימי יותר. כן, שהוא מצטרף יחד, ואילו העבירות הם דברים חיצוניים, דברים שלא קשורים למהות, ולכן שם אי אפשר לצרף אחד לשני, זה עניין פרטי של כל אחד. המצוות הן קשורות לנפש הישראלית שיש לכל אחד, לנשמה שיש לכל אחד. המצוות היא ביטוי של הנשמה שלי, ולכן כאן הכל מצטרף ביחד. העבירות, מה שאדם עושה בגלל יצר הרע ששורה עליו, משהו חיצוני יותר, לכן זה לא מצטרף.
טוב, נמשיך הלאה. כן, לכן מצאנו שעל העגל זה הוכחה רביעית, כן, ליסוד של המשך חוכמה, הוכחה רביעית. לכן מצאנו שעל העגל שהיה החטא בעבודה זרה, מחל הקדוש ברוך הוא להם ונתרצה להם, אבל מרגלים שהלשון הרע וכפיות טובה לא מחל להם ונגזר, הריבר הזה איתמו. ופה יש עוד חידוש, כי נכון שבמרגלים היה לשון הרע וכפיות טובה, אבל זה היה על ארץ ישראל, מול הקדוש ברוך הוא, זה לא היה מצב של לכאורה שביניהם. ובכל זאת גם פה אנחנו רואים שזה חמור יותר. למה? כי כנראה שברגע שמתרגלים, חוטאים בלשון הרע וכפיות טובה, ברגע שחוטאים בזה, אז ממילא יכולים לבוא גם לבן אדם לחברו. זאת אומרת, זה כבר המרחק לא גדול, ולכן חטא כזה בלשון הרע וכפיות טובה הוא חטא חמור יותר מבחינת ההשלכה של זה על העם כעם. וכן, אלו ארבע הראיות שהביא המשך חוכמה ליסוד שלו, שמדובר בעבירות שהן פוגעות באחדות של העם, האנישה של העם היא קשה יותר מאשר כאשר מדובר בעבירות שהן עבירות שבנדן למקום. מה שאין כאן ביחיד זה אפילו. כשמאנישים את היחיד, מאנישים אותו בעונש חמור יותר על עבירות שבנדן למקום, יותר מאשר על העבירות שבין אדם לחברו, וראינו את הסבר הדברים. עכשיו, איך זה מתקשר עם כל מה שאמרנו כאן? למה זה קשור למים לעין חומה ולכפילות בפסוקים, ולשינוי מכתיב מלא לכתיב חסר שראינו קודם, איך הדברים מתקשרים, אומר כך. ומזה עתי שפיר, המדרש, שהוא הרי הלכות, מה אם להם חומה, מלמד שעמד סמאל ואמר, בנו של עולם, לא עבדו ישראל במצרים, לא עבדו עבודה זרה, ישראל במצרים ואתה עושה להם ניסים, היה משמיע קולו לשר הים, התמלא עליהם חמה, וביקש לטובעם, לכן כתוב חמה חסר וב, היינו, דל הניסים שעשה להם בהוציאה ממצרים, לא טען, משום דאגם בהם נשחטים, כמו שעבדו עבודה זרה, בפירו ברית מילה, אבל מאושרים היו במידות, שלא היה בין לשון הרע, היו אוהבים זה את זה, ולכן בציבור, הקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים, אבל במים, כשנחלקו לארבע כיתות, ויש אמרו לשוב מצרימה, הלשין שצריך לדון אותם כיחידים, הם נחרטים על עבודה זרה, ואיך אתה עושה להם ניסים? אם כן, זה מה שהי, למה דווקא כאן? כן, מלאכי אשר באו והתמלאו חמה, היה מתמלא חמה, למה? כי כאן יש מהם מחלוקת, בים נחלקו לארבע כיתות, יש נשוב, יש אומרים לא נשוב, כן, כמו שחזל מעידים, וזה התחדש בים. ביציאה ממצרים הם היו מצב של אוהבים זה את זה, של אחדות גמורה, אז שם המלאך, שם אף אחד לא כתרג, כן, שם סמאי לא כתרג, היו באחדות, למרות שעבודו עבודה זרה במצרים, אבל עכשיו בים הוא מקטרג על עבודה זרה שהייתה במצרים, למה? כי עכשיו הוא לא במצב של אחדות, לכן עכשיו בא הכתרג. ראינו אם כן אבל את העובדה שהמים להם חומה, בכתיב חסר, נכתב בפסוק כ"ט, ואילו בפסוק כ"ב נכתב בכתיב מלא, זאת אומרת החמה עליהם הייתה כאן, היא לא הייתה כאן בפסוק כ"ב, מדוע? מה הסיבה? משך חוכמה יסביר שהסיבה לכך היא פסוק כ"ה, מה כתוב פסוק כ"ה? אחרי שהמצרים רואים מה שקורה איתם, כן, וים את מחנה מצרים, ויעש את אופן מרכבותיו, וינגעו בכבידות, לא אומרים מצרים, ויום המצרים, אנוס על פני ישראל, כי השם נלחם להם במצרים. יש פה בעצם תשובה שהמצרים עושים, אומרים השם נלחם להם במצרים. אז עכשיו מגיעה הטענה
של מלאכי השרת. אז למה עכשיו אתה עושה נפט לישראל? מילא לפני כן, כשהמצרים עדיין לא עשו תשובה, אז אפשר להבין. אבל עכשיו אחרי שהמצרים עשו תשובה, אז למה אתה מטביע את המצרים ומציל את ישראל? אז אני נראה את הדברים בפנים במשך חוכמה. אומר כך. אמנם, המסתכל יראה, לבקרא כמה כתיב, במים להם חומה, בוו. ורק בכתוב השני, פסוק כ"ט כתוב, ולא וו. ועל זה דרש המדרש להתמלא חמה. ועוד באמת אמר להם, נשכו מעבודה זרה, וילקחו במצוות. אבל כאשר הקדוש ברוך הוא ציווה אותם על קורבן הפסח, מה נאמר להם? משכו חו. מה זה משכו חו? משכו ידיכם מעבודה זרה. ועכשיו הולכים לשחוט את הכבש, שזה העבודה זרה של מצרים. אז הם מושכים ידיהם מעבודה זרה. הם עשו תשובה על עבודה זרה. שהאמינו בהשם. וכן מלו עצמם. כן? ובשר בניהם ועבדיהם. הרי אם לא היו נימולים, לא יכלו לאכול את קורבן הפסח. אז כן, הם עשו תשובה. הם משכו ידיהם מעבודה זרה, עשו ברית מילה. ולכן לא היה לצעוק על שהשם יתברך עשה להם ניסים במצרים, והוציאם ביד רמה בעמוד אש בענן. רק כאן, שאמרו מצרים, אנו שם פני ישראל כי השם נלחם במצרים, הלא הודו כי השם נלחם, וחזרו בהם לנוס מפניהם, הם אומרים עכשיו, נברח עכשיו. אם כן, גם הם עשו תשובה. בני זה זכו לקבורה, כך כתוב. ועל זה צעק, על זה אמר סמאלה, לא גם ישראל עבודה עבודה זרה במצרים ונמחה להם. אם כן, בתנאים הללו ניצולים הללו נתבאים, נהם כן הטענה. יכולים אותו דבר, שניהם באותו מצב. שניהם עבודה עבודה זרה, ושניהם עשו תשובה על עבודה זרה. אז למה לישראל אתה מקבל את תשובתם, ואתה מציל אותם ואת המצרים לא? ועל זה השיב הקדוש ברוך הוא, שוטה שבעולם. וכי מפני יישוב עבדוע. אבל לא עבדו אלא מתוך שיעבוד ומתוך טירוף הדעת. כך נאמר שם במחילתא. אבל התשובה שפרשו מעבודה זרה תועבת מצרים, ושחטו תועבת מצרים לעיניהם, היו מתוך יישוב, מתוך הרווחה. לשישה חודשים בטל השיעבוד מהם, כיוון שהחיו למכות, שישה חודשים לפני שיצאו מצרים, כבר השיעבוד לא היה אצלם. זאת אומרת, מה היה אצל ישראל? העבודה זרה. הייתה מתוך שיעבוד, מתוך טירוף הדעת. הם היו, כן, כל כך שקועים בתוך הקושי של השיעבוד, מתוך זה נקראו כבר אחרי המצרים בעבודה זרה. עכשיו, כשעשו תשובה, זה היה מתוך חישוב, מתוך הרווחה. הייתה תשובה שקולה. את המצרים זה היה הפוך. אבל המצרים הולף, העבודה עבודה זרה מתוך הרווחה. זה השלווה. כל עוד שקדוש ברוך הוא לא נלחם בהם. והתשובה הייתה מתוך הטירוף שנהממו בים. מתי הם עשו תשובה? עשו תשובה כשהם רואים מה שהקדוש ברוך הוא, כן, עושה להם, והיה שרפה מרכבותה ונגיעו בכבידות, אז מצרים אומרים לנו סבני ישראל, התשובה נעשית מתוך הלחץ שנמצאים בו, מתוך הטירוף, ולכן הם נתבעים בישראל עושה להם ניסים, אם כן, זו הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא. הסיבה לכך שעכשיו רק המלאך אמר מה שאמר, היא משום שעכשיו גם המצרים עשו תשובה. וזה המשך חוכמה, ייתן השם יתברך שבני ישראל ישובו להשם מתוך הרווחה, אמן. ראינו כן, את היסוד המחודש של המשך חוכמה, שעולה כאן מתוך הפסוקים לפני קריאת ים סוף, על העובדה שכאשר יש מחלוקת בישראל, כאשר אין אחדות בישראל, אז הקדוש ברוך הוא כעם עלול להניש אותם, עלולים להיות ניגפים במלחמה, עלולים להיות טובים בים. כאשר יש אחדות ביניהם, האחדות היא יכולה כעם להציל אותם גם כאשר היחידים הם אפילו עובדי עבודה זרה, כמו שראינו קודם, שזה היה ההבדל שבין דורו של דוד לבין דורו של אחאב. אולי היסוד הזה הוא יסוד חשוב, כי אנחנו בעצם פרשת בשלח, בשלב שבין יצירת העם
שזה יציאת מצרים, פרשת בו, לפני מתן תורה, שזו פרשת יתרו, פרשה של שבוע הבא. אז עם יצירת העם, באה תורה למד אותנו עד כמה חשוב השמירה על האחדות של העם, שזה בעצם המפתח להצלחתו של העם. העם נוצר, כן, פרשת בו, עם היציאה ממצרים, בעצם היצירה של העם, הנה כאן פרשה הזאת, אנחנו עומדים על החשיבות, על השמירה של האחדות שלו, מתוך זה אחר כך מגיעים למתן תורה בשבוע הבא, אבל בשלח קודם לזה, זאת אומרת, השמירה לאחדות של העם כבסיס לקיומו של העם, קודמת למתן תורה. לכן זה מופיע כבר פרשת בשלח, לפני מתן תורה שמופיע בפרשת יתרו. אז עד כאן הדברים שלנו היום, יש שאלות? אפשר לשאול? מעשה, אפשר אולי להוסיף. במעשה, השופר תרועה, ואמרנו זה, העיקרון שאמרנו זה שבירת האגו, כן, ככה הגדרנו את זה, את התרועה, את השברים שבדבר, שזה גורם לאחדות. אולי בגלל זה גם התורה משתמשת בלשון תרועה, מלשון ראות, ראות והתחברות של כולם ביחד. דווקא מהנקודה השפלה הזאת, יש מקום הרבה יותר מכנה משותף להתחבר בין כולם. יפה. ההתרועות, לכן גם התורה. לכן התורה גם תמיד קוראת לזה לא שופר של תקיעה, תמיד היא אומרת שופר, המקום היחידי זה שופר תרועה, גם ביובל, ועברת שופר תרועה, כי זה הנקודה המאחדת, זה העיקרון אולי גם אולי של ראש השנה, של כל ימי הדין, ההתחברות הזאת, ההצטרפות הזאת, היא ממילא זה נובע, אבל מהשורשים שהרב הזכיר כאן במשך תרועה. לכן זה נקרא יום תרועה, לכן ראש השנה נקרא יום תרועה. זה הדבר העיקרי. כן, כן. הראות הזאת, לשם שמיים, זה גם אילו אם עידנו לפני הר סיני, כמו שאנחנו אומרים, ולא נתן לנו את התורה. עצם האחדות הזאת, האחדות לקבלת תורה, לשפלות ברך, היא מעלה מאוד גבוהה בפני עצמה. יישר כוח. שבוע טוב. יישר כוח. שבוע טוב. שבוע טוב. שבוע טוב.